אז קודם כל שלום, ערב טוב. אני מאוד שמחה להיות פה. האמת שאני מתרגשת להיות פה כשאני רואה את הפנים, ואני רואה בעצם אתכם כאיזה חלק של תהליך מאוד מאוד חיובי של רכישת השכלה שתאפשר לכם להשתלב בצורה מוצלחת בשוק העבודה, ואני חושבת שזה יש לזה חשיבות מאוד גדולה גם בשבילכם, גם בשביל כלל האוכלוסייה החרדית ובכלל בשביל כולנו כחברה. אני אתחיל עם התייחסות למשק, למצב המקרו-כלכלי. אחר כך אדבר קצת על החוזקות של המשק הישראלי ואחר כך אתייחס לאתגרים, כשאחד מהאתגרים החשובים זה בעצם ההשתלבות שלכם בשוק העבודה. אז נתחיל עם המשק בכללותו. וכדי, אתם מצליחים לראות למרות האור? אוקיי, אולי יותר טוב. המשק הישראלי הוא חלק מהמשק העולמי, חלק מהמשק הגלובלי. ומה קורה אצלנו מושפע במידה רבה ממה שקורה במשק העולמי. אם אנחנו מסרטטים גרף של שיעורי הצמיחה על פני זמן בישראל ובמדינות אחרות, מה שאנחנו קודם כל רואים זה מתאם מאוד גדול. אנחנו רואים, הקו הכחול כאן מייצג את הצמיחה של המשק הישראלי בכל שנה. אתם יכולים לראות שב-2013 זה עמד על משהו כמו 3%, צפויה איזושהי ירידה ב-2014, והתאוששות, לפי התחזית שלנו, התאוששות מסוימת ב-2015. מה שעוד מאוד בולט מהגרף הזה, זה הקשר בין מה שקורה אצלנו לבין מה שקורה במשק הגלובלי. הקו האדום מייצג את הצמיחה הממוצעת במדינות המפותחות, בראשן, סליחה, מתפתחות, רוסיה, סין, הודו, מדינות שצומחות יחסית מהר, אבל רמת ההכנסה שלהם עדיין נמוכה יחסית. והקו הירוק מייצג את המדינות המפותחות, שקצב הצמיחה שלהם הרבה יותר נמוך, אבל התוצר לנפש שלהם הוא הרבה יותר גבוה. זאת אומרת, זה מדינות יותר עשירות, קצב הצמיחה שלהם יותר נמוך, ובמיוחד מה שאפשר לראות פה זה את הנפילה בשנת 2009, בזמן המשבר העולמי הגלובלי. זה דרך אגב, אתם יכולים לראות שכל קבוצות המדינות באותה שנה חוו משבר קשה, כשהמשבר הכי קשה היה בארצות הברית ובאירופה, אבל גם מדינת ישראל נפגעה ממנו. וגם המדינות המפותחות, אז אמנם קצב הצמיחה אצלנו יותר מהיר, אבל בהחלט רואים את המתאם, את ההתאוששות אחר כך. ומה שאנחנו רואים בשנים האחרונות, בעצם זה צמיחה איטית יחסית, קשורה בעיקר לעובדה שבאירופה, בעצם רמת הפעילות היא מאוד ממותנת, אירופה מתקשה להתאושש מהמשבר, בין היתר בגלל משבר החובות שנקלעה אליו לאחר המשבר הפיננסי הגלובלי בשנת 2009, והדבר הזה כמובן משפיע גם על המשק הישראלי. הדרך העיקרית שדרכה משפיעה הכלכלה הגלובלית על כלכלת ישראל זה דרך היכולת שלנו לייצא, דרך הסחר העולמי. כאשר הביקושים העולמיים הם גואים, כאשר הכלכלה הגלובלית צומחת מהר, הביקושים שלה ליבוא, כלומר הביקושים לייצוא שלנו הם גבוהים, ובמצב הזה קל לנו יחסית לייצא, ואז זה חלק מהיכולת של המשק הישראלי לצמוח. כאשר הביקושים הגלובליים ממותנים, מטבע הדברים הביקוש לייצוא שלנו הוא נמוך, ואז אנחנו צומחים יותר לאט. מה שרואים בגרף הזה זה שיש הבדל בין הסחר העולמי והייצוא הישראלי בסחורות ובשירותים.
אנחנו מייצאים גם סחורות, שזה בעיקר הייצוא התעשייתי שלנו, של מפעלי התעשייה, ואנחנו מייצאים גם שירותים, שזה גם שירותים בתחום ההייטק, גם תיירות וגם שירותים נוספים. מה שאפשר לראות זה שהביקוש העולמי, שזה הקו המקווקו בסחורות, בעצם די מדשדש בשנים האחרונות, כלומר אחרי עלייה מהירה הוא מדשדש, ואפשר לראות שהייצוא הישראלי בעצם די, הייתי אומרת, כפו, אפילו ירד ב-2013 ומתאושש מעט ב-2014, אבל בגדול הוא הולך ביחד עם הסחר העולמי בסחורות, למרות שהביצועים שלו לאחרונה הם פחות טובים מאשר הביקוש הגלובלי או הסחר העולמי בסחורות. ביצוא השירותים שלנו, הביצועים שלו הם יותר טובים מאשר הסחר העולמי בשירותים. שוב, הקו המקווקו מייצג את הביקוש העולמי, והקו הכחול, תודה, הקו הכחול הרציף מייצג את הייצוא שלנו, רואים שהוא עולה יותר מהר. מה שאפשר לראות פה, קודם כל זה את הקשר בין מה שקורה אצלנו מבחינת הייצוא עם הביקוש העולמי, אבל גם שהמצב של התעשייה היה פחות טוב ביחס לעולם, המצב של הייצוא השירותים יותר טוב ביחס לעולם, זה קשור במידה מסוימת לשער החליפין, ואני אדבר עליו יותר מאוחר. איך משתקף את הפעילות באופן כללי במשק ומצב המשק בשוק העבודה? זה כמובן אחד מהביטויים הכי חשובים של מצב המשק, זה מה מצב התעסוקה. ומה שאנחנו יכולים לראות בגרף הזה, זה בעצם שמצב שוק העבודה אצלנו הוא בסך הכל מצב טוב יחסית. אתם יכולים לראות בברים הירוקים את שיעור האבטלה. אפשר לראות שהוא נמצא בעצם ברמה מאוד נמוכה בתקופה האחרונה. הוא הגיע לשיא של, זה על הציר הימני, הוא הגיע לשיא של בערך 12% בשנת 2002-2003. הוא ירד אחר כך, בתקופה של המשבר הגלובלי ב-2009 הוא שוב עלה, אבל לרמה יותר נמוכה מאשר בשיא הקודם, ועכשיו הוא נמצא, שיעור האבטלה נמצא על פחות מ-6%, זה שיעור האבטלה של גילאי 25-64. אולי רק להסביר מה זה שיעור האבטלה. שיעור האבטלה זה אותו, זה אחוז האנשים שרוצים לעבוד, מחפשים עבודה ולא מוצאים עבודה. זאת אומרת, זה לא אנשים שבוחרים שלא להיות בשוק העבודה, אבל מי שמחפש עבודה באופן פעיל ולא מוצא עבודה, הוא מוגדר כמובטל והוא חלק משיעור האבטלה. עכשיו, מה שמעניין זה ששיעור האבטלה אצלנו הוא נמוך יחסית, למרות שאם אתם מסתכלים על הקו הכחול, אתם יכולים לראות עלייה מתמשכת בשיעור ההשתתפות. שיעור ההשתתפות הוא אותו אחוז מכלל האוכלוסייה בגילאי 25-64 שמעוניין לעבוד. עכשיו, מה שאנחנו רואים זה שיש גידול מתמשך בשיעור ההשתתפות, זאת אומרת, יותר ויותר אנשים מקבוצת הגיל הזה של 25-64 מעוניינים לעבוד. והקו הכחול מייצג את אלה שבסופו של דבר עובדים. מה שמרשים במיוחד בביצועים של שוק העבודה, זה שהוא קלט לתעסוקה את האנשים שנכנסו לשוק העבודה, ושהשיעור שלהם באוכלוסייה של גילאי 25-64 גדל. עכשיו, זה מרשים במיוחד בתקופה שהמשק לא צומח בקצב מאוד מאוד מהיר. אולי אפשר לציין פה שלמשל בארצות הברית, בעת ההתאוששות מהמשבר ראינו ירידה מהירה בשיעור האבטלה, אבל זה קרה בין היתר בגלל שאנשים יצאו משוק העבודה. כלומר, הייתה שם ירידה בשיעור ההשתתפות, חלק מהאנשים התייאשו מלחפש עבודה ולכן עזבו את שוק העבודה, ולפחות בתחילת ההתאוששות זה היה ההסבר העיקרי לירידה בשיעור האבטלה. אצלנו שיעור האבטלה ירד
למרות שאנשים הצטרפו לשוק העבודה, ובמובן הזה בהחלט אפשר לומר ששוק העבודה מפגין חוסן וגידול בביקוש לעבודה, שמאפשר לאנשים שנכנסים לשוק העבודה גם למצוא עבודה. אם אנחנו מסתכלים בהשוואה בינלאומית, ופה זה מתייחס לשנת 2013, אנחנו רואים ששיעור האבטלה אצלנו נמוך יחסית למדינות המפותחות, ושוב זה מבטא את המצב היחסי הטוב, לא מצוין, אבל בהחלט טוב של המשק הישראלי בתקופה הזאת, כשהמשק הגלובלי נמצא בבעיה מסוימת. אני רוצה לעבור עכשיו ולדבר בכמה מילים על המדיניות של בנק ישראל, על המדיניות המוניטרית. המדיניות המוניטרית, כלומר המדיניות שלנו, של הבנק המרכזי, בעצם נועדה על פי חוק בנק ישראל להשיג כמה יעדים. היעד המרכזי של המדיניות המוניטרית זה להשיג יציבות מחירים. מה זה אומר יציבות מחירים? זה אומר שהמחירים יעלו בקצב יחסית מתון. ההגדרה של יציבות מחירים או של יעד האינפלציה אומרת שהיציבות מחירים היא כאשר המחירים במשך שנה עולים בין 1% ל-3%. זה היעד שלנו. בכפוף לזה שאנחנו שומרים על יציבות מחירים, אנחנו גם אמורים להסתכל ולתמוך בפעילות הכלכלית, לתמוך בתעסוקה וביעדים האחרים של היעדים הכלכליים האחרים של הממשלה, וגם לתמוך ביציבות הפיננסית. כל זה מוגדר בחוק בנק ישראל, כמו בעצם בחוקים של בנקים מרכזיים בעולם. זה בדרך כלל המיקוד של היעדים של בנקים מרכזיים. עכשיו, אולי יציבות מחירים נשמע לכם דבר טריוויאלי ומובן מאליו, אבל אתם צעירים, אבל מי שהיה פה גם בשנת 84, יכול לדעת שאז האינפלציה הגיעה, בשנת 84 האינפלציה הגיעה ל-400%. זאת אומרת שאם החזקת 10 שקלים, כמה יכולת לקנות בזה בסוף השנה? את הערך של 2.5 שקלים. זאת אומרת, ערך הכסף בעצם התכווץ במהירות בגלל שהייתה אינפלציה מאוד גבוהה. זאת אומרת, זה היה השיקוף של זה. אז זה יעד מאוד חשוב. בעולם של היום אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו, זה לא תמיד היה כך. אם אנחנו מסתכלים על מה האינפלציה בתקופה האחרונה, אתם יכולים לראות את הקו האדום, הוא מייצג את עליית המחירים או את השינוי במחירים ב-12 החודשים האחרונים, ואם אנחנו מסתכלים בסוף התקופה, אז בעצם ב-12 החודשים האחרונים המחירים ירדו ב-0.3. זאת אומרת, לא רק שהם לא עלו, הם אפילו ירדו. כשהסיבות העיקריות לירידת המחירים הם קודם כל ירידה של מחירי הסחורות מחול. שוב, חלק מזה זה ביטוי לדשדוש של הכלכלה הגלובלית ולזה שהביקושים לסחורות הם יחסית ממותנים. חלק מזה זה הירידה במחירי הדלקים שבוודאי שמעתם עליה. וחלק מזה עד לאחרונה זה גם העובדה שהשקל התחזק. זה השתנה בחודשים האחרונים, אבל עד לאחרונה החוזק של השקל גם כן התתרגם לאינפלציה מאוד נמוכה. בנוסף לכך, העובדה שהאינפלציה היא נמוכה עשויה לשקף גם ביקושים יחסית ממותנים במשק הישראלי. למרות שאנחנו לא ראינו את זה בצריכה הפרטית, אנחנו רואים שהצריכה הפרטית עדיין גדלה בקצב נאה, כן ראינו ירידה בהשקעות, כן ראינו ירידה בייצוא, ויכול להיות שגם הירידות האלה ממתנות במידה מסוימת את עליית המחירים. בכל מקרה, נכון להיום אנחנו נמצאים באינפלציה שהיא מאוד מאוד נמוכה, היא בעצם מתחת ליעד שמוגדר כיעד יציבות המחירים, שזה בין 1% ל-3%. ציינתי כבר את שער החליפין, אולי נתמקד פה רק בקו האדום, שזה שער החליפין של השקל ביחס לדולר. מה שאפשר לראות זה שעל פני תקופה מאוד ארוכה, בעצם השקל התחזק,
הסיבות לכך הן מגוונות, בין היתר יש לנו עודף בחשבון השוטף של מאזן התשלומים, שזה בגדול אומר שאנחנו מייצאים יותר מאשר אנחנו מייבאים, זה כשלעצמו נוטה לגרום להתחזקות של המטבע המקומי. בנוסף לכך, כמו שאתם ודאי יודעים, אנחנו התחלנו לייצא, בעצם מצאנו מאגרי גז טבעי, אז אנחנו צריכים לייבא פחות דלקים מחול, וגם זה משפר את החשבון, את מצב החשבון השוטף. ובאופן כללי אפשר לומר שהמגמה של ההתחזקות של השקל גם שיקפה את העובדה שהביצועים של המשק הישראלי היו טובים יחסית. הצד הפחות טוב של ההתחזקות של השקל בא לידי ביטוי בכך שבעצם זה הקשה על היצרנים הישראלים להתחרות בשוק הבינלאומי. וזאת למה? אם היצרנים שלנו, היצואנים שלנו מייצאים ומקבלים דולרים, אבל את העלויות שלהם הם בשקלים, אז כאשר השקל מתחזק, זה אומר שהרווחיות שלהם נפגעת, והיכולת שלהם בעצם להתחרות במשק העולמי נפגעת. אז הייסוף המתמשך בהחלט העסיק אותנו, הוא גם תרם לזה שהאינפלציה הייתה מתחת ליעד, וגם הקשה על היצרנים הישראלים, על היצואנים הישראלים, להתחרות ולייצא בתנאים שממילא מצבם הוא לא מזהיר, בהינתן שהמשק, דיברנו על זה בהתחלה, שהביקושים העולמיים הם לא מזהירים. אז זאת בעצם התמונה שאנחנו ראינו עד לאחרונה לנגד עינינו, כאשר החלטנו על המדיניות המוניטרית, שזה בעצם ההחלטות שנעשות על ידי בנק ישראל. אנחנו, הכלים, כלי המדיניות שבנק ישראל, כמו בנקים מרכזיים אחרים, יכולים להפעיל, זה קודם כל שיעור הריבית, שאותו אתם רואים מצד שמאל, והתערבות בשוק מטבע החוץ, וזה אתם רואים מצד ימין. אז מבחינת הריביות, אנחנו הורדנו את הריבית עד לרמה מאוד מאוד נמוכה, היא בעצם לא הייתה שם, אני חושבת, מעולם. והריבית נכון ליום עומדת על 0.25, ריבית מאוד נמוכה, שכשלעצמה פועלת כדי, בעצם צמצמנו את פער הריביות ביחס לעולם. אולי הייתי צריכה להזכיר קודם, שהריבית של הפד, זה הבנק המרכזי האמריקאי, גם כן עומדת על 0.25, הריבית של ה-ECB גם כן אפסית, כלומר אנחנו בסביבת ריביות גלובלית שהיא אפסית, וכל עוד היה פער ריביות חיובי, זה גם כן לחץ על תנועות הון לכיוון של איסוף השקל. וההפחתה של הריבית על ידינו בעצם סגרה את פער הריביות, וכשלעצמה פעלה בכיוון של הפסקה של התחזקות של השקל ותפנית בכיוון שלו. וכפי שראיתם בגרף הקודם, בחודשים האחרונים אנחנו בעצם חווים פיחות, מה שמקל על היצרנים להתחרות. בצד השני אתם יכולים לראות את רכישות מטבע החוץ. כאן גם היינו פעילים יחסית בתקופה שהשקל התחזק בצורה מאוד מהירה, וחשבנו שהוא הגיע לרמות שהן לא סבירות מבחינת הכוחות הכלכליים. התערבנו מדי פעם בשוק מטבע חוץ, קנינו דולרים, קנינו יתרות, ובכך מיתנו את תהליך האיסוף של השקל. בנוסף לכך, יש לנו גם תוכנית לרכישת מטבע חוץ שקשורה ישירות לאיסוף שנובע מתגליות הגז. הזכרתי קודם את ההתחלה של הפקת הגז, את העובדה שזה שיפר את מאזן התשלומים, מפחית בעצם את הצורך לרכוש דלק מחול. אבל הצד, ולזה כמובן יש הרבה השפעות חיוביות, זה מוזיל את האנרגיה, למשל למפעלי תעשייה שמתחברים לגז. הצד השני של זה, זה שזה מייצר איסוף.
והאיסוף הזה מקשה על התעשייה כולה להתחרות. אז כדי לקזז את האפקט הזה, אנחנו רכשנו מטבע חוץ באותו היקף שנחסך כתוצאה מייצור הגז. גם זה פעל כדי בעצם לצמצם את האיסוף. ואם אני אחזור רגע לשקף הקודם, אתם יכולים לראות את התפנית בשער חליפין שהתחוללה בין היתר כתוצאה מהפחתות הריבית שלנו, אבל גם כתוצאה מזה שהדולר בעולם התחזק. אז נהננו גם מרוח גבית בעניין הזה, והתופעה הזאת של הפיחות שאנחנו רואים לאחרונה, הוא בהחלט צפוי לפעול ופועל גם על יכולת התחרות של המשק הישראלי, של היצרנים הישראלים, וגם להחזרת האינפלציה לתחום היעד. אני רוצה לעבור עכשיו לנושאים שהם קשורים יותר לטווח הארוך. דיברתי עכשיו על בעצם על המשק בתקופה האחרונה, בשנה, שנתיים האחרונות, ואני רוצה להתייחס לכמה נושאים שהם מאפיינים את המשק הישראלי בטווח יותר ארוך. אני רוצה להתחיל עם כמה נקודות חוזק במשק הישראלי, שבעצם עומדות מאחורי הצמיחה מוטת הטכנולוגיה של המשק ב-15 או 20 השנה האחרונות. הנושא הראשון זה העובדה שיש לנו אוכלוסייה מאוד משכילה. אם אנחנו מסתכלים בהשוואה בינלאומית, אנחנו שניים רק לקנדה בשיעור בעלי ההשכלה הגבוהה בקרב האוכלוסייה המבוגרת בישראל. מרכיב נוסף של היתרון היחסי באותם ענפים שהזכרתי, זה העובדה שההוצאה הלאומית למחקר ופיתוח אצלנו מאוד גבוהה. זה עיקרה של ההוצאה הזאת היא על ידי המגזר העסקי. המגזר העסקי בעיקר באותם ענפים שבהם אנחנו מתמחים ושנשענים גם על עובדים משכילים. ואחד מהביטויים ליתרון היחסי הזה בענפים המתוחכמים, בענפים עתירי הטכנולוגיה, זה העובדה שהמשקל של הענפים האלה, הענפים של information and communication technology, כלומר, לא אנסה לתרגם, המשקל של זה במשק הישראלי הוא מאוד גבוה. וזה בעצם אחד מהביטויים של אסטרטגיית הצמיחה בישראל שנשנה על היתרונות היחסיים בתחומים האלה של מחקר ופיתוח והון אנושי גבוה, אוכלוסייה משכילה. אני רוצה לעבור עכשיו לאתגרים במשק הישראלי, ופה אולי להתחיל עם התמונה הבאה שמראה איפה אנחנו נמצאים מבחינת התוצר לנפש ביחס למדינות המפותחות. ומה שאפשר לראות כאן זה מתוקן לכוח הקנייה, זה שהתוצר שלנו במונחים מתוקנים לכוח הקנייה הוא בערך 60% מהתוצר לנפש בארצות הברית, בערך 86% מהתוצר לנפש בממוצע של מדינות ה-OECD. זאת אומרת, יש לנו בהחלט עוד כברת דרך ללכת כדי להגיע לחזית מבחינת התוצר לנפש. ההסבר העיקרי לפער בתוצר לנפש קשור לעובדה שהפריון אצלנו, פריון העבודה הוא נמוך משמעותית מאשר במדינות המפותחות. וכשאנחנו מסתכלים לאורך זמן, אנחנו רואים שלפחות ביחס לארצות הברית, אנחנו גם לא סוגרים את הפער. כלומר, אם אתם מסתכלים על הברים האפורים למטה, אתם יכולים לראות שהפער בפריון העבודה בין ישראל לארצות הברית אפילו גדל. כלומר, אנחנו לא התקדמנו בשנים האחרונות בסגירת הפער. מה שמעניין, כשמסתכלים על הפער בפריון בינינו לבין המדינות המפותחות, רואים שהוא מאוד שונה בין תעשיות שונות ובין מגזרים שונים. באותם ענפים שבהם אנחנו מתמחים ושבהם אנחנו בעיקר מייצרים לייצוא,
שזה אלה שמסומנים בעיגול הכחול, הפריון אצלנו הוא מעל לקו האופקי של אחד, כלומר הוא יותר גבוה מאשר במדינות המפותחות, בממוצע המדינות המפותחות. לעומת זאת, בענפים שהם בעיקר מייצרים לשוק המקומי, אלה שמסורטטים שם באדום, הפריון אצלנו בהשוואה בינלאומית הוא נמוך מהממוצע בעולם. כלומר, אלה שצריכים להתחרות בעולם, אלה שעיקר הייצור שלהם לחול ומתחרים עם יצרנים אחרים בעולם, שם הפריון הוא בהחלט גבוה. באלה שממוקדים בעיקר בשוק המקומי, שהתחרות היא הרבה יותר נמוכה, שם הפריון הוא נמוך יחסית. היבט נוסף או אתגר נוסף שאני חושבת שחשוב לשים אליו לב, זה האי שוויון. הוא במידה מסוימת גם קשור לעובדה שאסטרטגיית הצמיחה שלנו נשענה מאוד על הענפים המתקדמים, על ההייטק, אבל הפיזור של הפירות של הצמיחה לא הגיעו לכלל האוכלוסייה, ואנחנו בהחלט אחת מהמדינות עם רמת אי השוויון ומדד ג'יני, אני לא אכנס פה לצורת החישוב, אבל זה מדד שמבטא את אי השוויון בהכנסה במדינה, ואתם יכולים לראות שאי השוויון אצלנו גבוה יחסית. זה שישראל מופיעה פה פעמיים זה כי ב-2013 יש לנו נתונים על ישראל, אין לי נתונים על המדינות האחרות, וחל איזשהו שיפור באי השוויון, כלומר יש איזושהי ירידה באי השוויון ב-2013. אתגר נוסף הוא כמובן שיעורי העוני הגבוהים אצלנו. שיעור העוני בכלל האוכלוסייה הוא קצת מעל 20%, אבל מה ששמתי כאן זה את שיעור העוני לפי קבוצות. בצד שמאל אתם יכולים לראות את שיעורי העוני, כאשר משקי הבית מחולקים לפי מספר המפרנסים. ומה שאפשר לראות זה שכאשר אין מפרנסים כמובן שיעור העוני מאוד גבוה, כשיש שני מפרנסים ויותר שיעור העוני הוא מאוד נמוך. לא מפתיע, אבל העוצמה של המספרים מדברת בעד עצמה. דרך אחרת לחתוך את האוכלוסייה זה לפי מגזרים, ופה אתם יכולים לראות שכשאנחנו מסתכלים, זה כמובן קשור לגמרי לשקף השמאלי, שיעור העוני במשקי בית חרדים הוא 47%, במשקי בית ערבים הוא 54%, ובשאר האוכלוסייה בערך 12%. זה קשור, הייתי אומרת, קודם כל לשיעורי התעסוקה, ובמידה מסוימת גם להכנסה של אנשים שכן משתלבים בשוק העבודה, אבל לא בהכרח יש להם את ההשכלה, את ההון האנושי, שמאפשר להם להגיע לרמות שכר יותר גבוהות. אז זה בעצם יהיה המוקד של הדברים שאני רוצה להתייחס אליהם בהמשך. אני רוצה להתחיל עם הסתכלות כללית על הממצאים של תלמידי ישראל במבחנים הסטנדרטיים הבינלאומיים. מה שאפשר לראות פה זה שההישגים שלנו הם, הייתי אומרת, לא מרשימים במיוחד. ההישגים של תלמידי ישראל במבחנים האלה הם בכל התחומים, גם במתמטיקה, גם בקריאה וגם במדעים, הם יותר נמוכים מהממוצע ב-OECD. אתם יכולים לראות למטה את המקום שלנו בדירוג של 65 מדינות, וזה בהחלט מטריד, במיוחד למדינה שכמו שראיתם קודם, אסטרטגיית הצמיחה שלנו נשענה על ההון האנושי. אם אנחנו מסתכלים בצורה קצת יותר מפורטת על איפה או מה ההישגים לפי קבוצות אוכלוסייה, גם כאן יש תמונה מעניינת. כאן אנחנו מסתכלים על הממצאים לפי מגדר, כלומר נשים, בנות ובנים, ולפי סוג בתי הספר, ממלכתי, ממלכתי דתי וחרדי. אין ממצאים של מבחנים סטנדרטיים לבנים חרדים. ומה שאפשר לראות פה זה קודם כל, מעניין לראות גם את ההבדלים בין בנות ובנים באופן כללי, כשבנות יותר חזקות בקריאה
ובנים יותר חזקים במתמטיקה ובמדעים, אבל אפשר לראות גם את הפערים הגדולים בין המגזרים, בעיקר במתמטיקה, החולשה של בנות, ובכלל זה החולשה היחסית של בנות במגזר החרדי. בקריאה, באופן כללי, בנות יותר חזקות, ושוב, הפערים בין המגזרים, אפשר לראות אותם כאן. אני רוצה לחזור לשוק העבודה ולהסתכל על שיעורי התעסוקה, ומה שיש כאן זה השוואה בינלאומית ובין מגזרית של שיעורי התעסוקה. אתם יכולים לראות ששיעור התעסוקה של ישראליות באופן כללי הוא גבוה בהשוואה למדינות אחרות, למדינות ה-OECD, לממוצע, ושיעור התעסוקה של נשים חרדיות הוא מאוד מאוד דומה לזה של האוכלוסייה של הנשים בכלל. צריך לומר פה שיש קבוצה שאצלה שיעורי התעסוקה הם מאוד נמוכים בקרב הנשים, וזה הנשים המוסלמיות, כך שהממוצע משקף גם את העובדה שיש נשים מוסלמיות עם שיעורי תעסוקה מאוד נמוכים. בקרב הגברים, הסך הכל של הגברים הישראלים, שיעור התעסוקה שלהם דומה לממוצע ב-OECD, ושיעורי התעסוקה בקרב הגברים החרדים נמוכים מאוד, הם עומדים היום על משהו כמו 45%. מה קורה על פני זמן מבחינת שיעורי התעסוקה? מה שאפשר לראות בקווים הכחולים זה שאר האוכלוסייה, כלומר המגזר שהוא לא המגזר החרדי ולא המגזר הערבי. באופן כללי אפשר לראות גידול על פני זמן. הקווים השחורים פה מייצגים את האוכלוסייה החרדית. מה שאנחנו רואים זה בין השנים 2009 ל-2014, 5 שנים בסך הכל, רואים עלייה מרשימה ביותר בשיעורי התעסוקה אצל הנשים החרדיות, ורואים עלייה מאוד מאוד מתונה בתעסוקה בקרב הגברים החרדים. וזה קשור כמובן גם לנושא של השכלה, ולכם אני לא צריכה לספר את זה, אבל מעניין לראות כאן את הפערים בין האוכלוסייה היהודית הלא חרדית והחרדית בשיעורי בעלי תואר אקדמי. מה שאנחנו רואים פה, קודם כל זה הבדל, פער מאוד גדול. מה שהפתיע אותי במידה מסוימת זה העובדה שבקרב גם גברים וגם נשים לא מהמגזר החרדי, השיעור ההשכלה הגבוהה בקרב הצעירים הוא יותר גבוה מאשר בקרב גילאי 45 עד 64. כלומר, שיעור ההשכלה הגבוהה גדל אצל הצעירים. זה בעצם מה שציפיתי לראות, אבל זה לא מה שרואים בקרב האוכלוסייה החרדית. מה שאנחנו רואים בקרב האוכלוסייה החרדית זה ירידה בשיעור ההשכלה הגבוהה בקרב הגילאים 25 עד 44. זה נכון גם לנשים וגם לגברים. אז יכול להיות שהם רוכשים השכלה גבוהה יותר מאוחר, אבל גם יכול להיות שיש איזושהי מגמה כשמסתכלים לאורך זמן, שאנשים יותר מבוגרים עדיין רכשו השכלה אקדמית אחרי הלימודים בישיבה, ושזה קורה בשיעורים יותר נמוכים עכשיו. זה בהחלט, בהחלט מגמה מדאיגה, ואם אני מסתכלת על גברים חרדים, ששיעור בעלי התואר אקדמי בקרב גילאי 25 עד 44 הוא רק 7.5%, זה בהחלט מטריד מבחינת יכולת ההשתלבות בשוק העבודה. מה שאתם רואים כאן זה את תחומי הלימוד של כלל האוכלוסייה ושל הסטודנטים במסגרות חרדיות, כשמה שבולט זה שיעור גבוה יחסית בקרב המגזר החרדי של אנשים שלומדים מנהל עסקים, חשבונאות ומשפטים, ומגוון יותר רחב של מקצועות בקרב כלל האוכלוסייה. וכאן ההבדל בין גברים ונשים, כשההבדל העיקרי הוא שנשים לומדות גם מקצועות טיפוליים
ועוד פעם, החלק המאוד גדול בקרב הגברים שלומדים מנהל עסקים ומשפטים. הסתכלות לאורך זמן על מה קורה לרמת ההשכלה הפורמלית בקרב גברים חרדים, בעצם מלמדת על זה שגדל שיעור הגברים החרדים שמסיימים, שההשכלה הפורמלית שלהם מסתכמת בבית ספר יסודי או ללא תעודה, וירידה בשיעור הגברים שמסיימים על יסודי, ואין מגמה ברורה בקרב שיעור אלה שמסיימים תואר אקדמי, בקרב גילאי 35 עד 54. דרך אגב, זה נתונים ממחקר של איתן רגב ממרכז טאוב. והדבר האחרון, או הכמעט אחרון, מה קורה לאנשים שכן מסיימים תואר אקדמי? אני חושבת שפה התמונה היא ברורה גם מבחינת שיעורי התעסוקה וגם מבחינת השכר החודשי. אין ספק שהדרך להשתלב בצורה מוצלחת בשוק העבודה זה לרכוש השכלה אקדמית. אתם יכולים לראות את הפער העצום בשיעורי התעסוקה. זה נכון גם לגברים, זה נכון גם לנשים, וגם את הפערים המאוד גדולים, כמובן, בשכר של מי שמשתלב לאחר תואר אקדמי. המספרים פה, אני חושבת, מדברים בעד עצמם. בשנת 2008, ממשלת ישראל אימצה יעדים לשילוב בתעסוקה של אוכלוסיות שונות. בין היתר, היא אימצה יעדים לשילוב של האוכלוסייה החרדית בתעסוקה. והיעד שנקבע לשנת 2020 היה, התקווה הייתה שבשנת 2020, או התקווה או היעד שנקבע, היה שבשנת 2020 63% מהגברים ומהנשים החרדים יהיו משולבים בתעסוקה. מה שמאוד מעניין זה לראות מה קרה מאז. בעצם הנשים החרדיות כבר עברו את היעד, שיעור ההשתלבות שלהם בתעסוקה, הוא עלה בקצב מאוד מאוד מהיר, הוא עומד על 69%, כלומר בעצם הביצועים פה הם יותר טובים ממה שהיעד שנקבע. לגבי הגברים החרדים התמונה היא שונה, שם אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד מתונה, והדרך ליעד עוד ארוכה. אז כמה מילים על מה אפשר לעשות כדי לשפר את התמונה. פה אני חושבת שההמלצות האלה, יש עליהן הסכמה רחבה, אבל העניין הוא בעיקר ביישום. הנושא הראשון הוא הדרך בעצם לאפשר להגיע להשכלה גבוהה, או להקל על האפשרות להגיע למערכת ההשכלה הגבוהה, היא לתת את התשתית שתאפשר לרכוש השכלה גבוהה מאוחר יותר, וזה אומר לימודי מתמטיקה, אנגלית ותחומים אחרים, שהם בעצם המפתח להשתלבות מוצלחת בהשכלה גבוהה. מבחינת התחומים של ההשכלה הגבוהה, ראינו שיש ריכוז יחסית גבוה במקצועות מסוימים, ואני חושבת שההרחבה של המקצועות שבהם רוכשים השכלה, בעצם תאפשר השתלבות יותר נרחבת, יותר מוצלחת בליבה של שוק העבודה. בתחום של ההכשרה המקצועית, הבעיה היא נרחבת, היא לא מתייחסת רק למגזר כזה או אחר. באופן כללי בישראל משקיעים מעט יחסית בהכשרה המקצועית, ובהחלט יש מקום להרחיב את התחום הזה. ובכלל, יש מושג שנקרא Active Labor Market Policy, זאת אומרת, מדיניות פעילה בשוק העבודה שכוללת גם הכשרה, גם השמה, גם שירותים נלווים. גם בתחום הזה בישראל ההוצאה היא נמוכה יחסית, ובהחלט יש מקום להרחיב את ההוצאה, את המדיניות הציבורית בתחום הזה. זה ביחס למה שהממשלה צריכה לעשות. אני חושבת שמאוד חשוב גם להזכיר את הצורך שהמעסיקים יהיו יותר פתוחים
לקלוט עובדים מכל המגזרים, ובכלל זה כמובן מהמגזר החרדי. אני חושבת שהניסיון עם עובדים שנקלטים הוא מאוד מוצלח. אני יכולה לומר שבבנק ישראל לאחרונה נקלטו כמה וכמה נשים מהמגזר החרדי בתחום של ה-IT, וזה ככה, ממה שסיפרו לי, הקליטה היא מאוד מאוד מוצלחת, ואני חושבת שצריך יותר נכונות גם של מעסיקים באמת להתנסות עם עובדים שאולי הם פחות מכירים, אבל בסך הכל המגוון של העובדים הוא בהחלט מעשיר את מקומות העבודה. ולסיום אני יכולה לומר שאני חושבת שהמדינה מציעה מגוון דרכים לרכוש השכלה, לרכוש בעצם את המיומנויות שמאפשרות קליטה מוצלחת בשוק העבודה, אבל בסופו של דבר המדינה יכולה להציע, וההחלטה היא של הפרט אם להיענות להצעה הזאת ולהשתמש בכלים שמוצעים, כי זה מספק את ההזדמנות ובסוף צריך לקחת אותה. והתענוג שלי לדבר בפניכם, בפני אנשים שבחרו באמת במסלול הזה וכן לרכוש את לרכוש השכלה גבוהה ולרכוש בעצם את כרטיס הכניסה לשוק העבודה בצורה מוצלחת, התענוג הזה הוא גדול במיוחד. אני אעצור כאן. תודה.